يا ابا زهاب قدور يا خير الحبيب يا ابا محمود ما بش غزال بيجي باكر بابا بزهاب هاي ونام افشتاك لما قد الباو باكر كده يجيب اخونا بتصريف بايت تشريوت بايت كشي يقول يا بالي الهون لتبيدو رحسي بولا لتاي بولا نقابا بتوائي جلسة بيجي باكر يا عالم نقول يقول ربي مخاب خبتاك الدور Thank you.
ראיתי בראש בשפר ישראל וסלם. הוא אומר,
באמת עשירים בתורה ויראת שמיים, אבל לא הגיעו למקסימום שהם יכלו, הם גילו לבורא עולם הרבה יותר. אלה העשירים שפה תלמידי חכמים נותנים את הכבוד, אבל למעלה תוקעים אותם על זה. למה לא הגעת למה שאתה יכול? אבל העניים, אלה האנשים הפשוטים שנראים לנו פשוטים, אבל עשו את כל מה שהם יכולים, השקיעו, כמו המנוח הנכבד הזה. פשוט היה כל כולו דבוק בבורא עולם. זה היה דוגמה, היה זה הספר מוסר משנה אותו. שפה הלכו על מקרים פשוטים, אבל למעלה את למעלה. ככה מסביר המשרד צדל. ואנחנו רואים, הם חושבים סתם, הוא זכה לבני גדולי תורה, גדולי מסירה בתשובת הדור הזה. מי זוכר לדבר כזה? זה לא זוכים לבני גדולי במפעל הבית. זה רק ההשראה שהוא ישב בבית והחינוך שהוא נתן, והדוגמה האישית שהוא נתן ליראת שמיים, והאמונה כמו שדיברו עליו הבנים שלו, וזה הוא זכה. ודאי ששם דרכתו גבוהה מאוד, ותראו, נפטר, נקבר בבין ערב שבת, ערב שבת אחר חצות, שכבר בעולם העליון כבר האורות של שבת נמצאים, אין פטור מחיבות הקבר, נכנס ישר לעולם העליון לגן עדן, עם הארץ שבת, ודאי שזכותו היא גדולה מאוד, ואפשר ממש לתקוף, על זה לתקוף, את מה הפסדנו, הדור הזה שלנו. נבקש מהמנוח הצדיק הזה, שיעמוד בתפילה על המשפחה כולה, על הבנים והבנות, החתים והקנות, החתים נכדות ולידים וכו'. ועל כל עם ישראל, הקדוש ברוך הוא יאמר להם את זכותנו, ויגאלנו, ישלח לנו משיח צדקנו, ובמהרה בעזרת השם נזכה לחיים, למתים תחייה ולחיים גאולה. אמן. אבא, אנחנו עומדים מול המיטה שלך. סבא, שהיה ראש המשפחה, תמיד עמד קדימה, והיה דמות למופת, לאות. עליך אפשר לומר, ושתמיד המלך אומר בתהילי, ותמיד נזמור אדוני ביעקב בעוליך וישכון בעם קודשך. הולך תמיד ופועל צדק. לפני 12 שנה, אך שגורתי עליך, באותו יום קשה, בתקופה דומה, שביתך היקרה לך, גילה אותך בבית עולמה, היית באמצע לעזור לסבתא עליה שלום, סבתא ריקתה, ולעזור לך חרוסת. לא יכולתי מוציא את המילים מהפה, אבל מורה לראש הישיבה אמרתי לך את הדגים. אני מנסה להסתובב ולהסתובב. כשהגיע הכסובה, סבתא הרימה כלפי עיניי, כלפי שמיה, ואמרה למה השם, למה זה מגיע לי? באותו רגע, סבא לה בשלום. אבל האיש קרה, בתור הוא פעלה, השם הוא האלוקים.
אמן. הרב שמואל זאב נכד הקנוע. וואו. הרב שמואל. גם בראש, גם באש, הוא אומר, אני חם כמה זה יהיה בזה, אני מה תדאגו, גם
What? She got on my door. She's the last one to find us.